מונית. שנייה, עכשיו אני ואתה קוראים לצאת למועדון דמיוני שבחיים אני לא אגיע אל הנכון, אבל נניח. נניח. אוקיי, נניח, והגעתי למועדון שהוא עדיין רלוונטי, ואני מסיעה אותך ארצה. איפה אתה תישב? אם את מסיעה אותי, מיידך. לידך. למה? כי את מסיעה אותי, אבל את לא נהגת מונית. באמת? זה מה שאתה חושב? כן. לא נכון, אני שבת מקדימה, כי הרבה יותר נעים מקדימה, יותר כיף, אתה יותר רואה את עצמי. מה נעים מקדימה? מה נעים מקדימה? הדעה שלך מזעזעת אותי. יותר נוח לראות, וגם... אבל הוא נהג מונית, את צריכה לשבת מאחורה, זה חלק מהנהג. לא, אני חושבת מאחורה, מורה, נהג שלי. אני חייב להגיד שאני מסכים. מאיה, הוא הנהג שלך! לא, אני אוהבת לשבת מקדימה. הוא הנהג שלך, הוא לא החבר שלך. אני אוהבת מקדימה. מקדימה. ואני קולטת שהוא מתבאס עליי, שהוא צריך להזיז את הקשר ואת העיתון ואת הכל. הוא לא מתבאס! אני עדיין ממשיך. הוא לא רוצה אותך לידו! אני אגיד שאני אומר לה, אני יכול להישן במונית, אומר לי רק אם אתה יושב מקדימה, אני אמרתי לו, עזוב טיסה. לא נכון, אני אוהבת לשבת מקדימה, זה כיף, אני פוטפטת איתו. אני מתבאס להעליב אותם, נראה לי לא נעים ללכת לשבת מאחורה ולהתנהג כאילו הפיליפ שלי או משהו. אני הולך, אני יושב לידו. אתה לא משלם על הנסיעה הזאת? קודם כל לא, אני לא משלם בדרך כלל. כל עוד אני משלם על הנסיעה, אני יושב מאחורה. הנהג של מיס דייזי. בדיוק. אז אני עולה על מונית, מאחורנית, אם הוא מדבר אליי, אני ככה. הוא מדבר אליי, מה המצב? אני ככה. שלא ידבר אליי, ואז כשהוא מדבר אליי, אני מתחרפן מזה. על מה אתה אומר על הערבים? אין לי בעיה שהם מדברים, אבל עד נקודה שהם מכורים את הראש. אז הוא נצר למשפחות הקולוניאליסטיות של פעם. אל תדברו אליי. לא, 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 לא קשור למוצר. לא, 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 אל תדברו אליי. זה פינוק. לא, זה כמו לגלוש באינטרנט, דובה, אתה מתיישב מקדימה, הוא מעדכן אותך בכל מה שקרה. מה הקשר עכשיו? אני מגיע לעבודה, אני לא יודעת הכל. אני יכולה להגיד להם מה אחרי זה. וזו ההזדמנות שלה לומר לך, איזה מפלגה עלתה, שאין לה אינטרנט. מה בזג האוויר, אני הכל יודעת. אין לך אינטרנט, אני מבין. אין לי אינטרנט. אני רוצה לראות נהג מונית שגולש. בוא נדבר על הנכות המסוימת הזאת. למה אין לך אינטרנט? דיברנו על זה קודם, ותחזרי אליי. כי אינטרנט זה משהו שאני עושה בעבודה, יוני. ולא בא לי שיהיה לי נרגעות כאלה בבית שלי. ואיך את צורכת פורנו בבית? בדמיון? לא נשמע, אני לא צורכת פורנו.